לכל מי שיש לו כסף בצד והוא חושש להשקיע, קחו רגע טיפ שעזר לכמה אנשים שנפגשתי איתם. תתחילו מלשים את הכסף במקום הכי סולידי שיש, באמת, אפילו פיקדון בנקאי. נכון שזה לא המקום הכי טוב לשים בו את הכסף, אבל זה המקום הכי בטוח וייתן לכם רגע שקט, אתם תראו שהשד לא כזה נורא. שימו את הכסף שם תקופה, אחר כך מה שאתם עושים, אתם מעבירים אותו לקרן כספית. שם אתם באמת קונים ניירות ערך, זה ממש להשקיע בשוק ההון. ואז אתם תראו שאתם מרוויחים 50 שקל, אתם מרוויחים 200 שקלים, 300 שקלים, 500 שקלים. ואז זה יפתח לכם את הרעב ואתם גם תרגישו יותר ביטחון. שוב, צריך לעשות את זה גם עם הבנה ולהבין במה אתם משקיעים, כמובן. בשביל זה גם תיקחו עזרה כלשהי. ממליץ לא לעשות את זה לבד, או לפחות ללמוד תקופה בעצמכם לפני שאתם עושים כל דבר. אבל לכל מי שחושש, זו הדרך שבאמת ראיתי שעובדת לכל מיני אנשים, אז פשוט תנסו אותה, תתחילו מהמקום הכי סולידי שיש, ותעלו שלב אחרי שלב, עד שתגיעו למצב שאתם יכולים להשקיע באמת במניות. זה באמת משנה חיים, אז תנסו את זה.